נכנס אל תוך איי, תהליך קבלת ההחלטות, אבל יותר מזה, אם אני רוצה להגיד אה, בשפה הפוליטית שלי, נועם, הוא מתחתן עם הימין ומתחיל להתחתן עם הליכוד. חוזר הביתה. מתחיל אה, להתחתן. זה עדיין לא החתונה, אבל את החתונה עם הימין הוא עושה, הוא נכנס לצוות הכי מצומצם של בנימין נתניהו, של ניהול המלחמה. אה, אני חושב שגם בן גביר יהיה בצורה כזו או אחרת. ההרחבה הזו של ממשלה שהיא היום יושבת על 68 כן. מנדטים, יש לה משמעות מאוד גדולה. כן. הוא לוקח לפי דעתי את הצעד הנכון, טוב. וגם כמעשה פטריוטי. תכף.